שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת גבינה ללא אפייה ב5 מצרכים. המצרכים הם 2 חבילות ביסקוויטים, 4 חבילות שוקולד לבן, ביחד 400 גרם, 450 גרם שמנת מתוקה להקצפה, כוס חלב, 450 גרם גבינה לבנה, אני בחרתי גבינת פילדלפיה. אפשר להוסיף כפית תמצית וניל. אופן ההכנה: אני מנערת את השמנת המתוקה, שמה כחצי כוס בסיר על הגז על אש נמוכה, מוסיפה את השוקולד בקוביות, מחכה שיתחמם מעט, מערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני שמה בקערה את שארית השמנת המתוקה, מוסיפה את התמצית וניל ומערבלת עד לקצפת יציבה. אני מערבבת את השוקולד ומוסיפה לקצפת. ומערבבת עד לתערובת אחידה. אני מוסיפה את הגבינה ומערבבת היטב עד לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני לוקחת תבנית מלבנית בקוטר 28, שמה את הביסקוויטים בצלחת, טובלת כל ביסקוויט בחלב ומניחה בתבנית צמוד אחד לשני, וככה אני ממלאה את התבנית בשכבה ראשונה.
אני חותכת את הביסקוויט בגודל שחסר בתבנית וממלאה את כל השכבה. אני שמה כחצי מהקצפת על הביסקוויטים ומיישרת לשכבה אחידה. אני שוב טובלת ביסקוויטים בחלב וממלאה שכבה נוספת מעל הקצפת. אני שמה את שארית הקצפת מעל הביסקוויטים ומיישרת לשכבה אחידה. אני מגרדת את הביסקוויטים בפומפייה ויוצרת שכבה מעל הקצפת. מכסה במכסה את התבנית או בניילון נצמד ומכניסה למקרר לפחות כ4 שעות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.